keresett a főnök. Mikor? Fél órája, hogy mindjárt idejön és beszélni akar veled. Dühös volt? Ki tudja. אתה רוצה לעלות לנו אולי את המשכורת? יוסי, על מה חשבת שאני רוצה לדבר איתך? פוליטיקה, מזג אוויר. אתה יודע שהעיתון חשוב לי. אתם ההונגרים, העיתון הזה, אבל הגיעו החשבונות. אבל הקונים שלנו נאמנים לנו, מפרגנים לנו. מצטער, יוסי, אבל יש לנו הוצאות. המשכורות שלנו לא מכבידות עליך מי יודע מה. יוסי, אני חייב לסגור את העיתון. אולי נוציא פעם בחודש ירחון. מי יקנה אותו? זהו? סופי? יוסי, עבדת קשה כל החיים. הגיע הזמן ללכת הביתה, לבלות עם המשפחה. אני השארתי מכתב אצל קטי. אבא, מה קורה? צריך עזרה? נעמי התקשרה אליי, זאת שבעלה עובד בבית דפוס, איפה שמדפיסים את האוי היינל? אבא אמר שהם מחפשים דפוס יותר זול, כי אלה מאוד יקרנים. היא סיפרה לי שההדפסה של העיתון הופסקה. כן, אז ג'קי ימצא דפוס יותר זול. לא, היא אמרה שההדפסה של העיתון הופסקה לגמרי. היי! שלום. מה שלומכם? מצוין. כנסו. אבא, נו, מה העניינים? מתי תלך למספרה? מה קרה? ישו הלך למספרה? כן. שהיה לי זמן. כן, טוב, את זה אתה אומר כבר 15 שנים. אל תדאג, חמודה. מספיק שאני דואג. אז אולי רק הערב לא תדאג? יודעת מה? בסדר, יאללה, נתחיל את המסיבה. אורי,
מה בעצם את אומרת לי? שזהו, זה נגמר. מה הוא יעשה? ולמה הוא לא סיפר לי? בטח לא רצו להגיד לו שום דבר, כדי לא לקלקל את המסיבה היום. אורי, תבטיחי לי. אף מילה היום. אסור שזה יוודע לו מאיתנו, כי זה יערוס הכל. בסדר. בדיחה השנייה הרבה יותר טובה. אדם שמן עומד על יד גן. כבר בא מישהו שואל אותי, אתה מחכה לילד? אומר, לא, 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 אני סתם שמן. זה בשביל שתבשלי את כל מה שיש בספר, שתבשלי לנו. תודה. וזה בשביל שתוכל לכתוב איתו את המאמרים שלך. איזה יופי. אולי אני אכתוב את זיכרונות חיי. אולי. וואו. קדימה, בנות. מאיפה מצאתם את זה? אתם יודעות שאני כבר אז כתבתי את עיתון ואת הספר. זה מדהים. גסי, תמר שאלה אותי איך מתעשרים. איך הסימון קטן בישראל? תמרי, בישראל זה פשוט מאוד. באים עם חון ענק, והיתר מסתדר בעצמו. סבא, אבא אמר שמשקרים בעיתונים. אסור לשקר. אבל אפשר להגל פה ושם, קצת פינות. אבל אין לזלזל באינטליגנציה של הקוראים. איזה מדהים! איזה יופי. למה לא פרצלינטה? אני רוצה פרצלינטה. עוד מעט אני אביא פרצלינטה, אבל העוגה הזאת היא בשביל סבא וסבתא, שאכלו כל כך הרבה פרצלינטה בבודפשט, שעכשיו רוצים עוגה לראות מסוים. כן. מי זה? תודה רבה. זה ג'קי. אז תני לי. מה יש לך? הוא מוסר לך מזל טוב, הוא לא ידע מה אנחנו חוגגים היום, הוא שולח לך 200 שקל. יופי. ועם זה הוא חושב לפתור את כל הבעיות שלי. היי. תודה רבה. תודה, ולהתראות. יוסי, תגיד לנו משהו ביום הגדול הזה. יקיריי, תודה רבה שבאתם. זה יום חשוב בחיינו. רבתנו מחזיקה לא רע. מזה 50 שנה בעולם שבו הכל השתנה. אני לא אוהב לנאום. תודה לכם על הכל. אני מבקש מאלוהים רק בריאות. וקצת אושר ואושר לכולנו. אמן. חיים. פרס סוקולוב, גוס טו. אימא, אני מתח, נשמה. מר יוסי וייס. די. מי צריך פרסים? אבל להצלחה ולמעט הערכה לא הייתי מתנגד. יוסי, שמעתי שיש בעיות בעיתון. מה שמעת? שיש המון שגיאות כתיב. גם בעיתונים בעברית יש המון שגיאות כתיב. מתי נכנסת פעם אחרונה לוויינר? מה זה, יואב? כלום, שום דבר. מה זה שום דבר? מה? אבא, מה זה? מה זה הדף הזה? אני מצטער להודיע על סגירת העיתון אולנל. אני מודיע לך על הפסקת עבודתך בסוף חודש מאי. ברצוני להודות לך מקרב לב על עבודתך רבת השנים ועל תרומתך לעיתון. מתנה מג'קי. מתי? מתי הוא הודיע לך? מתי הוא נתן לך את המכתב? הבוקר. תכננתי לספר לך את זה מחר. לא רציתי לקלקל את המסיבה שלך. את המסיבה שלי? לא נורא, יוסי. זה היה צפוי. אולי לא ממש צריך את העיתון הזה היום. לא ממש צריך. זה העיתון היחידי שיש למונגרים הסכנים.
שיקרו עיתון אחר. די, חלס מכל הזרות הזאת. מה זה, אמא של חזרה? בשביל מה באתם? בשביל להיות הונגרים בישראל? אני זר. אני ירדתי מהאונייה וישר הלכתי ללחם. פנסיה זה לא דבר רע. תעזוב, תן לי קצת כסף, אני אוכיח לך שהוא יכן על דרוש. אין לי כסף לעניינים חסרי תקווה. חסרי תקווה? מה אתה רוצה? יש לי מיליון מכתבים מהקוראים. הרבה כסף. די. אני אמכור את הבית. אבא, הבית הזה הוא לא רק שלך. אבא, עזוב את הבית. אתה לא מוכר את הבית. אתה תראה שיש חיים גם אחרי העיתון. אבל העיתון הזה היה כל החיים שלי. עכשיו יהיה לך חיים איתי בבית, ותעזור, תתקן דברים. יאללה, בואו נעשה תמונה משפחתית. יאללה, אני אצלם, יאללה, כולם לעבור לצד הזה. להסתכל אליי, בבקשה. כן, בבקשה. כן, זהו. קצת פנימה. עכשיו זה בסדר? הכל בסדר? עכשיו זה בסדר, תגידו צ'יז. צ'יז. צ'יז.